يمكن عشان الشارع لو ذات مفتوحه شيش داخل ما رجيش لي ش אדם ومشلم הביאו אותו שהוא היה תינוק לבד, שהוא חולם או לא חולם בזוג, אז אני מנסה להבין, כאילו, למה אני תקועה עם קטע הזה? זאת פעם, מה מהות השאלה? מהות השאלה, איפה להפסיק לחשוב שבלי זוגיות אתה לא מושלם? מה האמת? האם באמת בלי זוגיות את לא מושלמת? אם כן, ותגלי שזאת האמת, אז אין שאלה. ואם לא, והאמת היא שבלי זוגיות אתה מושלמת, אז אני לא יכול לעזור לך, כי האמת היא שאת לא מושלמת. סענו שאני לא יכול, לא רוצה. מתחילה אני לא מושלמת, זה בסדר, אני מבינה את זה. אז מה את רוצה? אני רוצה להרגיש שלמות בלי זוגיות. אז תרגיש ששלמות בלי זוגיות. אני עוד לא מרגישה את זה. זה עבודה קשה, מה אתה חושב? זה להפוך את כל מה שגדלת עליו. תהפכי. אבל אז אני כאילו מקוונת למקום הזה. אני מקוונת למקום הזה. מה הבעל בזה? תכווני. לא רוצה. למה לא? כי אני לא רוצה. מה את לא רוצה? לא רוצה להיות לבד. למה לא? תראי, בקבר את הולכת להיות לבד? כן. התחנה סופית בכל מקרה לבד. כן. מה אכפת לך כמה אנשים הולכו איתך בדרך? אז להתאמן מעכשיו? כן? כן? יקל עלייך יותר את הפרידה של בסוף. שזה נכון. הבן אדם שהולך למות, חלק מהקשיים שלו זה ההיפרדות הרגשית שלו, מאנשים שהוא מכיר. אז אם ככה אני צריכה... אם את היא בודדה, את אומרת, אני בכל מקרה לא מפספסת פה את החברים. אין חברים. שנקרא למות בכיף. אין חברים? לא, אני רק אומר שזה באמת נכון, כי חלק מהקושי של הפחד למות זה הפחד לאבד את החברים, נגיד. את המשפחה, את החברים. את הילדים, או את ה... משפחה, ילדים, חברים. אנשים הקרובים לך. זה מעכשיו תהיה לבד, יהיה לך יותר קל למות. מה זקוקים לך? שאתה חושב שהם זקוקים לך. אתה חושב שהם זקוקים לך. הם לא זקוקים לך? זקוקים לך. הם לא? הם זקוקים. כן? ברור. למה את חושבת שאם תמותי, שהילדים שלך ימותו? כי הם זקוקים לך. איך הם יכולים לחיות בלעדייך? הם יכולים. למה יש לי שאלה, אמא שלך, ההורים שלך חיים? ההורים שלהם חיים? סבתא שלך חיה? היא הולכת למות מתישהו? יודעת למה? כי היא זקוקה לאמא שלה. והיא לא יכולה לחיות בלעדיה, אז היא גם עוזבת. טוב, בואי נחזור להתחלה. למה התכוונת? הספסתי את חמש. שהיא בכל מקרה תמות. מה הזקוקים לך? זקוקים לך למה? בכל מקרה אני אמותו. אף אחד לא זקוק לך שום דבר. זה הכוונה. זקוקים לך למה? לצורכי הישרדות. הרי בכל מקרה הם ישרדו בלעדייך, ואם לא, בכל מקרה אמותו גם איתך. אז זה לא משנה, כאילו איך צובבי את זה, לא באמת זקוקים לך. כאילו זקוקים לך, אבל לא באמת זקוקים לך. טוב, בואי מההתחלה. מה הסיפור שלך? מה אמרנו? למה אני מרגישה? אני רוצה להרגיש שלמה, גם בלי זוגיות. האם אפשר להרגיש שלמה בלי זוגיות? זה דורש עבודה. שתעבדי. דורש עבודה למה? להגיע למצב שתהיי שלמה בלי זוגיות? דורש עבודה למה? להגיע למצב שאתה שלם מבפנים בכל סיטואציה. יפה, קצת יותר מדויק, כי להגיד אני רוצה להיות שלמה בלי זוגיות לא יעבוד לך. אין אפשרות להיות שלם בדבר ספציפי. לא משנה מה תעשי, את לא יכולה להיות שלמה במצב X. זאת שאת שלמה תמיד, או שאת אף פעם לא שלמה עם עצמך. תבנת את זה? מה הבנת? שאין להיות שלם בדבר ספציפי, או שאני שלמה תמיד. היה עובר ויהיה. שאני שלמה תמיד. בכל צורה, מצב, רגש, תחושה, היה, לא היה, יש, אין, לפני אחרי זה. אז איך מגיעים לזה? רגע, או שאתה פעם לא שלמה ב-100%. תמיד זה עולה, יורד, בא, הולך, פחות יותר. יש את זה ויש את זה באותה מידה. יש בעיקרון שתי אפשרויות, פה בראש. אחד, שאת מבדילה בין מה שיש למה שאין, אז אתה פעם לא יכולה להיות שלמה עם שום דבר. שתיים, שאת לא מבדילה בין מה שיש למה שאין, ואז את לא צריכה להיות שלמה עם שום דבר. תימן מה רבי? בסוף שאני לא מבדילה בין מה שיש למה שיש. אחד, שפה את מבדילה בין מה שיש למה שאין. יש, אין, אין, יש, יש, אין, אין, יש, יש, אין. וואלה, שום דבר לא מושלם. תמיד אין משהו, תמיד יש משהו מיותר. אין משהו שחסר. יש ואין. יש פה אופציה של וואלה, לא מבדילה בין מה שיש למה שאין. באמת לא מבדילה בין מה שיש למה שאין. אני נקודה שאני מבינה שגם יש וגם אין, זה לא מושלם. לא, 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 לא. לא, זה לא זה הנקודה. שאת לא מבדילה מה שיש למה שאין. את לא מבדילה בין שום דבר לשום דבר. בשום נושא, בשום הקשר, בשום... ואז הכל שלם? ואז לא צריך שיהיה שלם. אין שום חיסרון. אם אין הבדל, מה שייך להגיד שלם או חסר. אם אין הבדל בין שלם לחסר, תראה פה... מה תראה פה? כוס. כוס. מה את רואה פה? חדר. מה יותר גדול? יפה. הכוס היא חלק מהחדר. עכשיו, החדר הוא חלק מהעולם. העולם חלק מהיקום. היקום חלק מאין סוף. עכשיו, מה שלם? האין סוף. מה חסר? הכוס. אם במוח של איכשהו תצליחי להגיע למצב שאת לא מבדילה בין הכוס לחדר, לעולם, לכדור הארץ, ליקום, כשאת מסתכלת על הכוס, את רואה את כל המציאות כולה, כשאת מסתכלת על כל המציאות כולה, את רואה כוס. אם תצליחי להגיע למצב שאת לא מבדילה בין מביאים לך כוס למביאים לך את כל המציאות כולה, אז אין הבדל כבר, אז לא מה שאנחנו נגיד חסר מול שלם. המציאות היא סך כל הדברים. כל אחד מהדברים הוא חסר את כל שאר הדברים. עכשיו, אם את מגיעה למצב שזה לא, אין לך הבדל בין סך כל הכסף לשקל, שאם מביאים לך שקל, זה כאילו יביאו לך את כל הכסף, אם יביאו לך את כל הכסף, זה כאילו יביאו לך שקל, שזה לשני הצדדים. זה לא שתמיד תחשבי הכל, שגם יביאו לך הכל, זה כאילו יביאו לך שקל. זה משהו לא הגיוני, אוקיי? שאלה אם אני רוצה לקבל את זה לחיות ככה, אין אחר כך את השאלה לחיות ככה. נגמר השאלה איך אני רוצה לחיות. אם את מגיעה לזה, קיבלת פתור מהשאלה איך אני רוצה לחיות. אם הגעת לזה, השאלה איך אני רוצה לחיות, איך אני מעדיפה לחיות, מה טוב לי, מה רע לי, מה יהיה לי, מה לא יהיה לי, מה היה לי, מה אין לי, מה יש לי, השאלות האלה נעלמות. אין לך יותר את הדילמה של מה יהיה לי, אני בסדר, אני לא בסדר, אין את זה. מה ידחוף קדימה? אין יותר את השאלה מה ידחוף קדימה. אין יותר שום שאלה ושום אחר. את בכוח רוצה לסבול. אני מסביר לך, אין שום סבל, לא חסר לך כלום. לא חסר לך כלום, את אומרת, אני לא רוצה ששום דבר יקדם אותי קדימה, מבחינתי להישאר פה, ובזה נגמר העניין. אפשר להזדקות וללכת, אבל נגמר את הסיפור. לא צריך ללכת גם כן, לא צריך לא להזדקות ולא ללכת, זה טוב שזה עכשיו. אז אני לא קיימת. נכון, ראיתי זה פשוט. לא מתאים. למה לא? כי לא. את רוצה להישאר בלקוח? יש מחיר שצריך לשלם. שאת לא שלמה עם שום דבר. כגון לדוגמה, שאת לא שלמה עם זה שאת בזוגיות. שאת לא בזוגיות. אם היא תהיה בזוגיות, אז לא תהיה שלמה עם זה שאת בזוגיות, נכון? איך אני יודע, כמובן שאת לא בזוגיות. כי מי חושבת שבזוגיות היא שלמה, עכשיו היית בזוגיות, אבל לבד, אבל בזוגיות היא לא שלמה, כי חסר לי את הפריבילגיה של לבד. שניהם את לא שלמה עם עצמך. אבל מה את מקבלת בתמורה? שאת יודעת שאת קיימת, כי את מרגישה משהו. מה את מבינה? שזה בעצם אני מבינה נכון. אוקיי, שמה תסבירי? שהוא מנהל את המצחק של יחסים, של יש, מה, כמה, ובעצם אם הוא קיים, אז הכל קיים, ואני יכולה לבוטה שנייה, הוא לא קיים, ואין כלום. אז אני באמת כלום. אני מחליטה... אז הוא גם לא צריך להיות קיים. כן, הוא מחליטה פשוט בהחלטה. איפה אני בוחרת להיות? אם אני בוחרת לא להיות, אני בוחרת להיות. עכשיו, מתחיל המשחק. סתם, הוא לא מתחיל, אתה לא באמצע. זה כמו נגיד אלה שהם נגיד נמצאים במנהרות התת-כלכליות, הם הולכים איפשהו, אז הם יוצאים והם רואים פתאום איזה משאית דוהרת. אתה לא יוצא בצד ועכשיו אתה אומר בוא נראה איפה אני. כשאתה יוצא רק משחק, המשאיות דוהרות, אבל אני צריך להשמעיר. אתה צריך לראות, אתה כבר באמצע משחק. ברגע שאתה מבדיל בין מה שיש למה שאין, ברגע שאתה מבדיל בין יש לי, אין לי, טוב לי, לא טוב לי, ואז אתה מתחיל להבדיל ואתה כבר רואה קצת קרב. אפשר לייצר להתכופף, להתגונן, להיפגע, לכל הסיפור. טוב, עכשיו אני אשאל אותך שאלה. למה את מרגישה שחסרה לך זוגיות? מה התשובה? זה חיסרון שיש לו מילואים. זאת אומרת, אני רוצה זוגיות. אז מה עושים כדי להרגיש טוב גם לזוגיות? זה בונוס. בשלמות. זה בונוס. מה בונוס? הזוגיות. אני הפכת אותה לבונוס. לאפשרי ולא למחויב. כן. כן, אבל עדיין את רוצה אותה. אז את לא יכולה להרגיש שלמות בלעדיה. אז מה עושים? כי אם בן אדם אומר, נכון שזה רק קצפת, אבל אני רוצה את הקצפת. למה לא שמו קצפת? נכון? נכון, גם על הקצפת אתה אומר למה לא שמו קצפת, למה הוא לא שם יותר קצפת. באמת? זמן זה קצפת, אבל למה לא שם יותר? לא יכול לשים יותר קצפת.